מתוקן, אבל לא להרשות. אבל לא כדאי להזמין, אבל אין מחבר. לא, המחבר יש לו. היו פה בעבר. יונתן, לבד אתה עושה את זה. זה אחד הסידר? לא, בכלל זה נשמע של סבבית האלה. עשית את מה שפה אין? Some fire on the other side. Yeah, I saw. Yeah, there's a lot more now. Some smoke on this side. Yeah. Uh-oh. Yeah, underneath.